הופ, טינה ניי. זה ולוג יומי בתור הייטקיסטית צעירה, בואו איתי. האמת שהיום קמתי סופר מוקדם ואמרתי, בא לי לעשות הליכה ככה לפני העבודה, בא לי לתקתק את זה. אז בחרתי לי ככה סט נדיר. אני גרה קרוב לים, אני חייבת לנצל את זה, אז כאילו פעם אתם יודעים, שתיתי לי אמריקנו קר ופשוט יצאתי לדרך. שמעתי פודקאסט כל הדרך, ותקשיבו, אין כיף כזה, באמת, זה ממש עושה הבדל. חזרתי לבית, החלפתי בגדים ויצאתי לעבודה. וכל זה והשעה עדיין לא 9 בבוקר שתבינו. קצת פקקים של תל אביב, ככה אתם יודעים להעלות את המורל, והגעתי למשרד, הכנתי לי איזה תה טוב, כי כבר שתיתי קפה בבוקר, לא להמציא. התחלתי לעבוד, ובאזור שעה 12:30 הלכתי, בניתי לי סלט ככה לארוחת צהריים, אמרתי אני אהיה בריאה, כי אתם עכשיו תבינו, אחרי ארוחת צהריים עשו לנו happy hour, הביאו לנו קרפים, עוגיות, גלידות, אני פשוט לא רוצה להגיד לכם כמה אכלתי, זה באמת לא נעים, אבל זה מגבש, זה כיף. המשכנו לעבוד, ואם זה לא מספיק, תראו כמה אוכל יש במשרדים, פיצות, בירות, חטיפים, עשיתי לי כוס חטיפים ככה, והמשכתי לעבוד, ובום, הסתיים היום. תקשיבו, כשאתם כל היום עובדים, הזמן טס. אז מה אתם חושבים? אתם רוצים עוד כאלה? תגידו לי באמת. יאללה, ביי.